נכון. פרופסור ירון זליכה, בואו נצרף אותו אלינו רגע. שלום, ערב טוב לך. ערב טוב, שרון. אומרת הממשלה, בכל העולם המחירים זינקו של הדלק, בכלל מחירי האנרגיה. אתה יודע, זה מצחיק אותי, מכיוון שבדיוק בדקתי את מחיר הלחם באנגליה. לחם אחיד 800 גרם, שקל וחצי. ופה לחם אחיד 750 גרם ב-6.90, והם בוכים, חייבים לייקר את המחירים. מה הנמשל? המחירים פה הם 35% יותר יקרים מהמערב. המונופולים פה הם שיעור הרווחיות הכי גבוה בעולם המערבי. אז ברור שהם חייבים לבכות, אבל למה הממשלה חייבת להגן עליהם? זו השאלה. כן, אבל הם גם אומרים שהם הוציאו את ישראל מהגירעון, יש להם הישגים כלכליים לדבריהם, אתה שומע את הדברים. הישג כלכלי זה שבה הממשלה מכניסה את היד לכיס שלך, שרון, ומוציאה משם 25 מיליארד שקל כדי לסגור את הגירעון שלה. זו חוכמה מאוד קטנה. ממשלה אמורה לסגור את הגירעונות שלה באמצעות צמיחה, באמצעות זה שהיא תגדיל לנו את ההכנסה, לא באמצעות זה שהיא תטיל עלינו עוד 25 מיליארד שקלים של מיסים חדשים. זה נכון, אני צריך להזכיר שאתה גם בקמפיין פוליטי, אני מניח שזה לא סוד. אני בקמפיין פוליטי כבר 20 שנה למען כלכלת ישראל, ואני אומר את אותו דבר כבר 20 שנה. אתה יכול לבדוק אותי שנה אחר שנה. אני רואה את ההבדל. כל פעם אני אומר את אותו דבר. בכל זאת, תכף נבקש מבני להראות את הכותרת, מאז שהסרת את החרם על נתניהו, הפכת פתאום להיות רואה החשבון העיראקי מרמת גן או משהו כזה. זה מבלפור, כן? זה בדמרקר. כן. והנה הכותרת שתוקנה. כל מה שהם יודעים זה רק לקלל או להעלות קריאות גזעניות. מה, אם עכשיו אני לא מתנגד לנתניהו, מכיוון שהממשלה שהם בחרו היא ממשלה כושלת פי כמה וכמה, ואם אני עקבי בעמדותיי שממשלה כושלת צריכה ליפול והאופוזיציה צריכה לעלות, אז פתאום אני כבר לא פרופסור זליכה, אני רואה החשבון העיראקי, זו גזענות. נעלבת מהכותרת? בני, תראה לנו עוד פעם אחת. נעלבת מזה או שזה עושה לך שירות? קודם כל נעלבתי. זה דבר ראשון. אני בן אדם. כן? כן, בהחלט. יש לי רגשות ואני נעלב. תתפלא לשמוע. הדבר השני, הוא המציא עליי, הכתב המציא עליי סיפורים שלא היו ולא נבראו. טוב, זה לא הדיון, זה גם לא כאן, אני רק מסתכל על הכותרת ואני מבין הכל. מספיק להסתכל על זה, אתה יודע, רוצה יותר. והדבר השלישי, שגזענות היא לא רק מגעילה. גזענות גורמת לאי שוויון. מכיוון שהגזענות קיימת בישראל, ואנחנו לא יכולים לשתוק נוכח הגזענות, כי אחרת נשתף איתה פעולה. ואחת המשימות הכבדות שיש לשר האוצר במדינה הזו, היא להילחם בגזענות. ואם אני אגיע להיות שר האוצר, אני הולך להילחם גם בגזענות, ולא רק במונופול. יש זמן לדבר על זה. ירון זליכה, פרופסור, תודה, תודה ולהתראות. תודה רבה. קראתי באיזשהו פשוט... מקום שהוא היה מכנה את עצמו ככה, רואה מה, החשבון העיראקי. מה, רואה החשבון העיראקי? יכול להיות, הוא כן, יכול לחלוט את עצמו. שלי. אני עכשיו רציתי לא להגיד לכם שכן... לא מתאים למה שהוא אומר עכשיו, זה עומד בסתירה למה שהוא אומר אז עכשיו. אז מעניין שאתם מעלים את זה, עשיתי איתו רעיון בבחירות הראשונות, כשהוא ניסה לרוץ, והוא בעצם זה שכינה את עצמו כך, לכן זה בערך שהוא נעלב מצד שני. יכול להיות כי הפעם השתמשו בזה לגנותו, והוא לא אמר את זה בגוף ראשון, כן הערכתי את זה שהוא אמר שהוא נעלב. מוכרחה להודות שהיה בזה כן. משהו מאוד מאוד אותנטי ויפה. מאוד מעליב, מה זאת אומרת? אתה עושה כן עם הראש. הוא ישראלי, קודם כל. זה מזכיר לכם משהו מהשבוע? או שאני אזכיר לכם תכף. כל פעם שאתה חורג ולו במילימטר מהקו הכללי, אתה עובר מפרופסור לרואה חשבון, אתה עובר מאדם שמעריכים אותו לביביסט, שזה כללה, וכולי וכולי וכולי, וזה מה שקורה גם עם גדי סוכניק השבוע שהיה, זה שוב אותו דבר שבאים סוג של התנסות. בואו נזכר בדברים שאמר סוכניק. הנה, בואו נזכר. בואו נראה את זה עוד פעם אחת. מרכז הליכוד רצוף באינטרסים, נגוע בכל נגעי העולם, והנבחרים בבעתם ברמה, בסך הכל, כאזרח אני אומר, משתדל להגיד את זה כאזרח אובייקטיבי, ברמה נמוכה בהרבה מהנבחרים של יש עתיד. מה אתה מתכוון שאתה אומר רמה נמוכה? רמה נמוכה של של תפקוד, של התלהמות, של אינטליגנציה, של תרבות, של תרבות שיח. כמה זה רק בראש הליכוד עומד בוגר MIT, בוגר אוניברסיטה, שני תארים, ובראש יש עתיד עומד אדם... הגזענות כאן חיה ובועטת, וגרבוז כל פעם מתעורר מחדש, ואם זה לא גרבוז, אז זה גדי סוכניק, זה גדי סוכניק, וזה דודו טופז, זה קיים, וזה שם, וזה מתעורר, וזה נושא, וזה חבל, וזה צריך גם בנושא הזה, בסופו של דבר, לטפל. זה נושא שהוא קיים. זה משהו שהליכוד ינסה לחפור בו בקמפיין, או שדווקא לא?
אני לא חושב. כבר נגמר, זה כזה אווירה. החדשות של השבוע. זה נושא שקיים בלי לדבר עליו, זה מביא אותם, מביא חלק מהאנשים לקלפי, אבל זה לא ייככב. מה שייככב אצל נתניהו זה חוסר המשלות, הביטחון האישי וגם הכלכלה. והמשפט? לדעתי כל הנושאים האלה יהיו, אבל כל אחד ינסה למשוך את זה לפורטה שלו, למקום שבו הוא יותר חזק. גם המשפט יהיה כמובן באופן שונה ממה שהוא היה במערכת הבחירות הקודמת. כי כבר הייתה שנה, והיום היה דיון עם מומו פילבר שהסתיים באיזשהו אופן, אז קרו דברים, זה לא אותו דבר. כמובן שתהיה גם העדות של הדס קליין, שתנסה כמה שיותר, אבל זה כבר לא...